תפילה מדהימה, טבלה מדהימה ביותר לכאורה, שהיא מופיעה בשטח קטן ביותר בספר בראשית, רק 24 אותיות של דילוג, או זה הבסיס של הדוג, נראית פה, תפשין פי דלד, השנה הזאת, שנה לגאולה, שמופיעה בדילוג של 24 אותיות, 24 אותיות מאות לאות תפשין, 24 שפי דלד. מאוד מעניין שזה מופיע בתוך המילה ישמעאל. מה הקשר לישמעאל? אז אמרנו שפרקי רבי אליעזר אומר, הוא שואל שאלה, למה ישמעאל נקרא בשון עתיד? היה צריך לקרוא ישמעאל, כמו שמעתי, כן? ישמעאל שמעתיך. אומר פרקי רבי אליעזר, ישמעאל בא לרמז של עתיד לבוא, בני ישמעאל יעשו צרות נרות לעם ישראל, והקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתם ותנאקתם, כמו שכתוב שמע את תנאקתם. לא יאומן, נו, השנה הזאת, לצערנו, איזה צרות נרות, החמאס בני ישמעאל עשו לישראל, טבח, צרות נוראות, נו, תפשין פדלת מופיע פה. ישנה של היה לגאולה לכאורה, היות ומה שמופיע פה זה מאוד מעניין, שמופיע פה השנה של 1967, שם שין כבזן, שאז השגנו את ירושלים בחזרה, בשחור יש לכם את ירושלים, הדילוג הקטן ביותר בכל התורה, כל 71, בעצם מאות לאות. במילה ירושלים 70 אותיות, ידוע שהמדרש אומר שלירושלים יש 70 שמות, כאילו לפעמים רמז על השלמות, על סוד ירושלים. אם כן, יש פה תפשין כבזיים, כיוון ששת הימים שקיבלנו את ירושלים בחזרה. יש לנו מינימלי בתורה משפט תשובה לקהל. אתם רואים פה באמת זה תשובה, תפי, מופיע, הדילוג אותו דבר שיש אותי אותו בגלל שהגודל של, הטבלה, אז לא הכל יוצא. בכל זאת, תשובה לקהל מינימלי בתורה, ומי זה? ישמעאל, ישמעאל. ישמעאל, נקתם של בני ישראל ויעשו תשובה. כל זה ברכת השם כמובן, לישראל. הפילי פלאים זה שמופיע פה תפשיל פדלה כמו שאמרנו, אבל מופיע פה משפט את בריתי הקים את יצחק. אם תספרו מהאות תף, כן, תיצחק, תף שש אותיות שין, שש אותיות כף, שש אותיות וו, ערב מלחמת ששת הימים. חמץ שש הימים תף שין כף זין, אבל כל החנות וכל תף שין כף וו, ולכאורה בזוהר מביאה כשנה משמעותית תף שין כף וו, כן, שהזוהר אומר שהתהליך של הגאולה יהיה רעד שנים מסוף האלף. רעד זה 274. תעשו 1274, זה תפשין כבב, אלה שבעת הימים. כל ההופעות, אמנם יום ירושלים היום, מופיע זה הפגישה הכי טובה של יום עם ירושלים, אבל הלימוד הוא עצום, ממש בשטח כל כך קטן של 28 אותיות, יש את שנת תפשין כבזיים, כן? עם ירושלים, שאז קיבלנו את ירושלים, וידוע שבאמת התקופה היא של תפשין כבזיים, כבר ששת ימים והיו הרבה בעלי תשובה. ידוע כל הישיבות של בעלי תשובה, הוא שמח, יש התורה. וירושלים התחיל בשנה הזאת, כן, אנחנו גם בראשם זכים ללמד, ושתיים הם בירושלים, הוא שמח. כל זאת, השנה הייתה שנה מיוחדת.
כל הפילי פלאים שגם בטבלות אחרות אין איזה מין קשר של הגאולה של טאפ שין פל דיין השנה הזאת וטאפ שין קו זין שיש להמין פילי פלאים שנים שמסוגלות לגאולה אבל צריך את התשובה כן, כל שש אותיות תשובה מעניין מספר שש זה היסוד מאוד משמעותי גם 24 זה מספר מאוד משמעותי כדוע בכל זאת טבלה מעניינת שכולה מופיעה בספר אחד ואפילו בפרק אחד פרק י"ז כן, פרק י"ז כלומר כל זה עושה את הטבלה מאוד מאוד משמעותית באמת נקווה שהשנה הזאת תשפ"ד שנה שמופיעה בהרבה מקומות כשנה מיוחדת זה גם הספר אור המאיר של לפני יותר מהשנה מביא את השפעל גם בווילנה כפי מסוד החשמל הרבה רמזים לשנה הזאת תפשין פי דלת גם פי דלת סיומת מעניינת וחשובה אם כן יום ירושלים שקיבלנו את ירושלים בחזרה תפשין כזיים ונקווה לברכת השם שבתפשין פי דלת נקבל את הכל ירושלים, כן, לא חתיכות ממנה. נו, אבל הכל תלוי בישובה, כפי שרמב"ם אומר, אין ישראלים נגלים אלא בישובה. כבר הבטיחה תורה שיחזור בישובה, אומר הרמב"ם, כן? וידוע מה שחזר בעצם גם גמרא בסנהדרין, אם ישראל לא עושים תשובה ברצון, נעמיד עליהם מלך קשה כאמן, וכמו אמן מזהיר את ישראל ואומר בפירוש כמו שרואים שרוצה להשמיע את ישראל אם כן טבלה מעניינת מאוד והתקווה שאת בריתי יקים את יצחק ונזכה לגאולה במהרה בימינו אמן